קניאל, אתה פוחד, שכחתי. מההתחלה. מה קורה צופים יפים קניאל, אתה פוחד. לא חשוב. מה קורה צופים יפים קניאל, אתה פוחד. והיום אנחנו מאוד... זה סרטון של מיינקראפט survival craft. בואו נזיז את זה לכאן שוב. פה זה לא שושי. Stick with me, come on right away. יש לי קול נוראי. אוקיי. אז בתוכנה הזאת, זה לא כזה תוכנה של גיימינג, אבל אפשר להכניס את זה לפחות 15 דקות, אם לא... לא. אז אנחנו נצא למסע, אנחנו נחקור את העולם עם הספינה. זה לא יכול להיות עם הספינה, אבל אנחנו נצא לחקור קצת דגים. Come on right away. מי ששואל למה אני לא פייסקאם, כי אפשר לעשות בתוכנה הזאת פייסקאם. פשוט אם אני עכשיו אעשה פייסקאם, אז הוא איזה דג יפה, הוא לא כזה נדיר, אבל אני בכל זאת אצלם. אז ככה, שאתם יוצאים לכאלו, אני מאוד... אוי, שמה זה? עוד שנייה את הטיטניק. ניסה לפגוע בה. תיפגעי כבר ותהי טיטניק. תראו, זה לא סירה אמיתית. אם זאת הייתה סירה אמיתית, מזמן הייתי נתקלת בה. סחרה. הנה, אם אני אפילו יראה, עוד נסה להחזיר אותי למים. סתם חרא. הם בכוונה לא עשו את זה אמיתי, כי אף אחד באמת לא מצליח להגיע לזה. אבל הם עדיין עוד לא חשבו. אני חושבת שזה האיש שהיא מגיעה אליו או שהיא פונה, אבל היא לא יכולה לפנות. היא יכולה, אבל אני לא רוצה שהיא תפנה. נראה לי זה האיש שהיא מגיעה אליו, אם לא... לא. רק מה זה דג עכשיו? מה זה עדיין מה דג נדיר? אני לא הייתי רגע בדג נדיר. כן, אני באמת נוסעת לשם. קול. מה? אמרתי לכם שהיא לא אמיתית. מה זה? החרא הזה. אמרתי לכם שהיא לא אמיתית. הולכים מכאן. הנה, הייתה אמורה להגון על חוף. אבל בוא נבדוק קצת את החוף. אולי יש פה קצת כבישים. בכל זאת, כביש החוף. תודו. מישהו רוצה קובי ברייט? פשוט. תראו, מה עכשיו אתה עושה פה? תראו. הוא עכשיו בוא לחקור קצת דגים. אני אבדוק קצת דגים. בוא נחקור דגים. הנה אני רואה פה דג. תראו שראיתי. בוא נלך קצת למעלה. בוא נחקור. הנה. טוב. דבר שאנחנו עכשיו צריכים זה. ציפור. רגע, מה זה? לא, זה סוס. ציפור, זה לא יפך. ציפור, יש ציפורים באופן כזה. טוב, מה זה? מה? אני לא זוכר מה? טוב כותב, ביל, לא זוכר לי. ביל. בואו נשים פה. מה? מה? זה עלי אמבוש. זה כזה קולך שהיא צפה. מי יודע? מה? יו, זה קול. עכשיו שזה... באמת עכשיו ירד אצלם שמן? בדום טסט. אני מת על המילה הזאת. למה? כזה בדום טסט. זה מילה שנראה לי שגיעה טבע ארצי. ודווקא... אוי לא. טוב אז. סורי, זה פשוט מהטלפון שלי. נו!
עם... או, ברק. לא נזיח. לא בא לי שחור כדי כזה. נראה את זה חש. האם גם אני יכולה להיות סיפור חופשי? אני לא רוצה כסף. כאילו, כולם אומרים שבשנות החיים זה... אבל מה עם בשנות החיים? להיות יוטיובר. נראה שזה הסיבה שרציתי את זה. אבל אין לי יכולת לברוח מכאן. לא! סבבה, יש לי! לא מסכימה לזה, אני אתבע אתכם. אופי בה! בוא נבנה לה כן. אז הוא... אני ידעתי שלא בסדר. אני עכשיו ציפור סטובס. גזר, חתוך את השמיים, טוב לשבר לך. זה בסדר, אתם לא צריכים לרשום בתגובות. שבת. אתם לא צריכים לרשום בתגובות. ארץ שרם מכוער, רק בגלל שנשאר מכוער, כן? כי אני לא, הם סתם קנאים, ככה אמא אומרת. מה זה התירוצים המשלמות? כאילו, אם מישהו אמר לך שאתה מכוער, אז סימן שהוא קנה. או אם מישהו אמר לי שאני מכוער, זה אומר שאני מכוער? כן. ככה זה. נו מה? אני צריכה עוד קצת מקום בקט שלי. סוף הכל יבסתיינים. פתח חוש. נכתוב את זה וזה. סונה דרייקס. פשוט שמישהו יגיד לי מי היה מעדיף לקבל איידס מאשר פשוט איידס מהנגוש. זה רעיון טוב לעשות. איזה סולם מותר לי? בסולם נהיינו. בסולם בקסטר 10 פלוס.
מה אני הכי שונאת בארתור? את הפרצופים שלהם שמופתעים. מה זה הפרצוף הזה? אתה נראה כמו פאקינג מיילי סיירוס. יואו. יש לנו 500 דקות לסיים הזה. בואו ברוכים הבאים לה. אז כן, אז אני ערוץ חדש בשם טוני דה קינג. שמי שלא יודע, טוני מלך הוא אח שלי. אני אחות של מלך. אם אני אחות של מלך, מה זה אומר עליי? שאני מלכה? גיסית. אני עושה בזה. אני כל כך אוהבת להרוס שירים של ילדים. פאקינג מגדל אייפל. טוב, אז זה כנראה כל היום, כי אני פשוט פצלת את הסרט הזה ארוך מדי כדי שאתם משעמם לי. אז בוא נראה את זה. אז הקצקוש בא.